בראש השנה ג' ספרים נפתחים. אחד של צדיקים, של בינוניים ושל רחוקים. צדיקים נכתבים ונחתמים לאלתר לחיים טובים. חס ושלום רחוקים נכתבים ונחתמים לאלתר למיטה. רשעים למיטה. בינוניים תלויים ועומדים. אלא שהמושג צדיק או רשע זה לא בידיים שלנו. אפשר להביא הרבה דוגמאות. מסתם למדתם, אני מניח כל בחור טוב למד כבר ש"ס פעם פעמיים, זה גיל שמתאים לגמור פעמיים לפחות ש"ס. בבלי, ירושלמי, הגיוני. תראו למשל, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, מקודשת. מקודשת? רואים אותו מחלל שבת ורואים אותו עושה כל הבעיות. תראו בשולחן ערוך בחושן משפט, בפרסיה כמה דברים, פסול לעדות, כל מיני עניינים. שום דבר, מקודשת, צדיק גמור. הוא אומר לה, הרי את מקודשת לימי השני, צדיק גמור. אבל כולם יודעים שהוא רשע גמור. אמר לנו הרמב״ם, עשה תשובה. איך תשובה? ערער בתשובה הזה ונגמר. כלומר, מעבר מצדיק או רשע זה בערעור הלב. מרשע לצדיק, ערעור הפך אותו לצדיק. אז יכול להיות שכל העולם מחזיק מישהו לצדיק, והקדוש ברוך הוא יראה ללבב, הוא רואה אחרת. ומישהו שכל העולם מחזיקים אותו לרשע, והשם רואה ללבב, הוא צדיק. תראו באמת ברמב״ם, לשון הרמב״ם, זכותי הגן עלינו, ודברים אלו אין שוקלין אותם, אלא בדעתו של תמים אל דעות. האמת, המושג בינוני שנוי בדבריהם. אני בדעת הרמב״ם, מה הגדר של בינוני? לפני שאני אגע בבינוני מתלים ועומדים. אני בדעת הרמב״ם, מה הגדר של בינוני? מחץ הזכויות, מחץ האבונות. חצי זכויות, חצי אבונות. זה נקרא בינוני. על פי אדמור הזקן בעל התניא, בינוני, שימו לב, זה אחד שלא חטא מימיו, גם במחשבה הוא לא חטא. אז תקרא לו צדיק גמור. אז מה ההבדל בינו לצדיק גמור? צדיק גמור אין לו בכלל צד של יצר רע. כמו שדוד המלך אמר, וליבי חלל בקרבי. מה זה חלל? שהרגו דוד ליצר רע בתענית. דברי הגמרא אתם זוכרים מסתמה. אז למה הוא לא נקרא צדיק? כי הבינוני של תניא עדיין יש לו יצר רע, שימו לב, עדיין יש לו יצר רע, אלא שכל פעם הוא מנסה להתגבר ותמיד הוא מנצח. יש רבי נחמן מעניין, זה נראה לי צדה חשובה לחיים. אומר רבי נחמן, סוד עצום, סוד, מי שמבין אותו, זה הקפצה אדירה בתורת הנפש. בכלל, אומר רבי נחמן, בכל יהודי יש בחינת מלך ויש בחינת עבד. יש מעלה למלך, מלך יש לו גינוני מלכות. שמה מלך, הוא לא פתאום נעשה מלך. יש הרבה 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 גינוני מלכות בדרך. זה חוכמה גדולה ללמוד את כל תכסיסי מלוכה. והגדרה המרכזית שכל התכסיסי מלכות שלו, כדי להצליח להרים את המדינה שלו ואת כל העולם שלו. הגדרה מהותית, שולט ביד יצרו. הוא שולט בכל דחף פנימי. אין דבר כזה בא לי. בא לי, חכה בצד, מה זה בא לי? הוא שולט ברצונות שלו. אין דבר כזה ליפול למקום לא רצוי. ויש גם כללים של עבד. מה זה עבד? עבד נשלט ביד יצרו. אתם מתחילים לקלוט? מתחילים לקבל את התמונה? הרבי הרייץ מביא אה,
יש ברבנו ארי, אולי יפתח בזה, עוד צעד אחורה נלך, זוהר. תראו, זוהר, משפטים, זה נגדלת, הבאנו מזה בהקדמת חלב הארץ, א', תח הזה, בואו רואה. ברנש קדית יליד, יבין לנפש. עוד כמה דקות נבין קצת מה זה, מה זה ראש השנה, מה עומד אחר כך, לפני, עד השנה רבה. תראו כמה המהלך חשוב, כמה זה נחוץ לכל יהודי, וגם ננסה לגוע במה שקרה איתנו השנה. במעט זמן שלפנינו, ננסה. אומר הזוהר הקדוש, ברנש קדית יליד, אדם שנולד, יאבין לנפש, מקבל נפש. המילה נפש מוכרת לנו, כי האדם הוא הנפש. כל מי שיש בו דם, יש בו נפש, חיות. מסיטרד בעירה, זה חלק נמוך. זכה יתיר, אם הוא יזדקך והתעלה, איך? ימי הילדות, ימי הבחרות, ימי הנאורים, מנצל אותם ללימוד תורה בשמחה, תפילה בקדושה, לעת קודש, שומר את עצמו, את העיניים שלו, המחשבות שלו. עמל בתורה לשמע, בתפילה, בקדושה, בדבקות. זוכה לחלק הרוח. זה לא יהיה קל בעיניכם שזה דבר קטן. הנפש תהיה משולה בעיניכם לבניין עם 25 קומות. כל זה חלקי הנפש. בסוד עם בעל נפש אתה, תראו ברוך חיים הקדוש. מה זה בעל נפש? שהוא קנה אותה. כמו אדם שקנה דירה 3, 4, 5 מיליון, בטאבו היא רשומה על שמו, קנה אותה, אתה לא יכול לקחת אותה, זה בית שלו. אדם נולד עם חלקים בסיסיים, לידי עמל תורה וקיום מצוות ושמחה, יש הבדל בין לקיים מצוות לקיים מצוות בשמחה, ללמוד תורה ללמוד בשמחה, תראו גמרא חולין קוף למד זין, ויש כם אברהם בבוקר, מה אומרת הגמרא, זריזו תדע אברהם כמה שמלן. יותר מהשכר בחלב הארץ חלק ב' פרק ה' הבאנו. יותר מהשכר שקיבל אברהם אבינו על העקדה, שהוא מעשה נועז כשל עצמו, הוא קיבל על הזריזות לעקדה, על הוויש כן. וזה נקודה גדולה. מגיעים ימי הנאורים ומשלים בעמל, הוא זוכה גם לרוח. עם הרוח מגיע זכירה וזיכרון, בחירה, כוח של קדושה, טהרה, אומץ, נחישות. אגב, תזכרו לכם כלל, אומץ והנחישות פרי האמת. ככל שאתה יותר נקי וטהור בענייני קדושה, אז גם האומץ והנחישות שלו ברור. מה עשה המלאק? הפיל אותם לספק. איך? הפיל אותם בקדושה, לקרי, למקומות לא טובים, ומשם הפיל אותם מהמקום של ודאי, לספק, להטריד אותם. לכן אסור לבן עלייה להיות אף פעם מקום. בן עלייה צריך תמיד להיות, אשר בחר, ברוך אשר בחר בהם ובשנתם, להיות ברור מאוד. זה קומת, בקבלה זה נקרא קומת הדחורה שבנפש. השפה הפשוטה שלנו, של תורת הנפש, פסיכולוגים, זה נקרא ביטחון עצמי גבוה במקום הנכון. לא מופרז סתם, לא ראש בקיר, אבל גבוה מאוד. גבוה שהוא בטוח בכל פינה שלו, בכל עניין שלו, וזה חשוב מאוד, חשוב מאוד. אחד מהדברים שמקנים את זה, זה ידיעת ההלכה. לכן טוב שכל בחור יקבע לו, שעתיים, שלוש, אחרי צהריים, תורו בית יוסף שולחן אוכל, לפני שהוא רץ עם המון המון פוסקים, חשוב מאוד ידיעת השס בעיון ובקיאות, חשוב מאוד מאוד, אבל לא פחות חשוב, תורו בית יוסף שולחן אוכל, נצמד, לפני שמסתעבים על הכל. קודם כל לשון התור, לשון הבית יוסף, אני זוכר שהיינו צעירים, אז אבא עטרת ראשי רבי יורם מיכאל לקח אותנו, אחד בהפסקת צהריים, לרור ודיה שיבחן אותנו על נידה. אז בדיוק השלמנו פעם שנייה. והיה טוב, ישבנו שעה שלמה בבית שלו, בסלון שלו, יש תמונה מפורסמת שיושב עם אבא שלי בספות, אז הם ישבו בזווית ואנחנו ישבנו מול. וככה התגלגלנו שעה שלמה, מי מכיר ספרים שם, לא היה מושג כזה. הספירה הייתה מלאה, אבל כל היה צריך להיות מונח טוב. כמו במדף, תניהו, כמו תישוק החצצרץ, אתה שולף אחד, יוצא אחד. מסודר היה צריך להיות. והיה בסיעת נשמע מאוד טוב. אחרי איזה שעה יפה, אז הוא אמר לנו, למה יש פוסקים שבכל דבר מחמירים? אבל למה יש פוסקים שיש להם כוח להגיד, מותר? מה זה, זה הורמוני, מה זה? מחלה ארוחת בוקר או לא, כאילו, מה זה תלוי? מה לנו דבר מבהיל?
הנותן בים דרך, אני מצטט לכם, ובמים עזים נתיבה. הנותן בים דרך, כל הייחוד של אלול זה הנותן בים דרך. הנותן בים דרך, הלכה זה ים סוער. הללו מתארין, הללו מתאמין, הללו עשרין, מתארין, פוסלין, מזקין, מחייבים. זה ים סוער. מי שלומד בית יוסף, רואה מרן לבית יוסף הזה שביל בתוך הים. בחור, אברך, שמתרגל ללמוד בית יוסף, הוא לומד את ההלכה מהמקור, מקבל כוח להתיר. שילמד בפרקטיקה עכשיו, שירד לשטח, ראיתי את זה השנה. כל שנה נשאלים אלפי שאלות, אבל השנה נשאלנו שאלות שמצאנו רק בשס, עם בעיות שהרבי רמיה, כל השאלות הכי מסובכות קיבלנו השנה. שאלות שלא נתפסות. איזה שאלות, איזה מצבים, וואו. איזה דיונים, איזה נושאים, וואו, כל כך כבדים. דברים שחשבנו שיכול להיות רק באיזה עולם שלישי, הכל הגיע השנה. זה לא יאומן. זה כוח שמקבל ביטחון מי שיודע לך. לכן חשוב שאדם ישקיע שעתיים, שלוש. משלוש לשבע, שש, שבע, ישתדל. אם אפשר, אם זה לא נוגד. זה מקנה קניינים מאוד גדולים. לענייננו, כשאדם מגיע לחופה שלו, עם אשתו המזומנת, מיועדת לו, ששמר על הקדושה שלו ויראת שמיים טהורה, ועמל בתורה לשמה, אז אם יזכה, משלימים לו נשמה לפני תשלום שנת 20. אם זוכה, זה לא כל אחד זוכה. אז בשביל זה גם בר מצווה טוב, וגם זה לא עניין של האירוע, זה אירוע, איזה קדושה הוא מקבל אותו יום. איזה חלק מהנשמה מתלבש בו. באמת, בר מצווה לשנה בו עולם עשר בלעזר בן רשב"י. אבל תשמעו. וזה הכוח שמי שיודע לנצל בזמן טוב. בקדמת זוהר, בהקדמת מאמר הינוקא דבלק במתוק מדבש, הביא עטרת ראשנו הרב דניאל שם, שמי שזכה לנרן שלמים, נפש או הנשמה, חלקי התורה כבר סדורים אצלו, הם מובנים אצלו, הוא מונח בהם. יש נשמות שבאו לכאן כבר עם זה. לכן בגיל צעיר מאוד, הם הגיעו למדרגות מאוד גבוהות. יש רב גדיאל נער, יש ינוק השם של בלק, תראו מה שכתבנו בחלק בארץ, חלק א', פרק א', ענף ג', לקריאת שמה בעונתה, במיטה בארץ, היו שם דברים מפליאים מאוד. ילד בן 4, בן 5, כל מיני מקומות מצאנו בשעס כמה דברים. זה מדרגות. נחזור לעניין שלנו, הדרה לדוכתה. בראש השנה נפתחים שלושה ספרים. הצדיקים נחתמים לאלתר לחיים טובים ורשאים למשהו אחר. אז מה חסר לנו להבין? מי צדיק מי רשע, נכון? אז זה לא אנחנו מחליטים, זה רק השם. אז זה גם אי אפשר להבין. למה? כי השם מחליט מי צדיק מי רשע. אבל בינוניים תלויים ועומדים. מה הגדר של בינוניים? אז פעם ראיתי במערל ובעוד הרבה מכתבי הקודש שהביאו. דרך משל. תראו דרך משל. וזה מקום שרוב העולם עומד בין ראש השנה לכיפור. חס ושלום היום לא תהיה, חוץ מכבוד הציבור הקדוש שנמצא כאן, בני תורה, קדושים וטהורים, המילים בתורה, תלמידי חכמים, כתבי הקודש, ספרי התורה שכאן, כל אחד כאן הוא יותר מספר תורה. הגמרא אומרת, טיפשי בבלי, למה טיפשימה? מרגיז את הגמרא הבבלי. דקיימי מקמי ספר תורה, מקמי גברא רבה לא מקיימי. רואים ספר תורה עומדים, רואים תמיד חכם שעמל בתורה לא עומדים. מה זה, הוא יותר מספר תורה. כל אחד מכם הרבה יותר מספר תורה. אתם קדושים, אפשר לדבר איתכם בדברים ברומו של עולם. אז מה זה בינונים תלויים ועומדים? תחילה מהכבוד, אדם שהתחייב ראשו למלך. איך היו תולים פעם? היה איזה גרדום, משהו גבוה, נגיד, היו מעלים אדם על איזה שולחן גבוה, עם גלגלים מאוד מאוד רציניים, והיו שמים לו קולר על הצוואר. ואז, היא התליין. התליין היה אדם מאוד מאוד גיבור, מאוד מאוד גדול, יותר כוח וחסר מאוד, לא צריך הרבה דעה, צריך הרבה כוח. היה הולך 20 מטר אחורה, תפס נופה,
מקבל הוראה אצל הדרך, 1, 2, 3, נותן בעיטה לשולחן. שנותן בעיטה לשולחן, שולחן על גגלים, עף השולחן, ואדם יורד, מתדק החבל, נחנק ומת. אומר המהר"ל, וראיתי בכמה מפרשים ככה, איך מרגיש אדם שהקולר על הצוואר שלו, התליין כבר 20 מטר אחורה, הוא בא ייקון אכן והופ, רגע לפני שהוא יוצא לדרך. איך מרגיש האדם הזה? מביא לה, זה המצב שרוב העולם נמצא מראש השנה עד יום כיפור. מפחיד, אה? חשבתם על זה פעם? אומרים בתפילה בראש השנה. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב, איזו לשלום. איזו לרעב, איזו לסורה. וביריות בו יפקד ולהזכירם לחיים ולמוות. מי לא נפקד כיום הזה? בגמרא שלנו כאן ראש השנה, כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. היוצר יחד ליבם המבין כל מעשיהם. עוברים לפניו, סדורים, סדורים. לכן אומר רבנו הארי הקדוש, תקשיבו סוד גדול. אומר רבנו הארי הקדוש, סוד עצום. אתה יושב ביום, בלילה, בסעודה, בתפילה, בשינה, בכל עיסוק, במהלך 48 שעות של ראש השנה. פתאום אדם בא לבכי, אומר רבנו הארי, סימן שאותו רגע דנים אותו למעלה. תעזוב הכל אותו רגע, באמצע הביס, תעזוב הכל, תגיד, הרי אני מקבל עליי, בפה מלא, מצוות עשה דאורייתא של תשובה שלמה, כמו שכתוב בתורה הקדושה, ושבת אדוני אלוך ושמעת בקולו, והרי אני מקבל עליי אלוהותו יתברך, ואהבתו ואירתו, והרי אני ירא ממנו, בגידי רבי שליט הקולה, ותוסיף כמה מצוות, עשה דאורייתא של אהבת לך כמוך, ותגיד, נשאר בתשובה שלמה, תבקש ריבונו של עולם, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר החיים, למענך אלוהים חיים, תתחנן. ומה הקשר? אמר רבנו הארי הקדוש, אפגב דיו לא חזי, מזלי חזי. מי זה מזלי? אז יש שם הגמרא בבא קמא, אדם דית למזלה, מה אומר רש"י? מלאך, נכון? כתבי הארי מבואר. מי זה מזל? מזל זה שורש הנשמה למעלה. ושורש הנשמה למעלה נקרא מזל. ומהשורש נמשך אליה דרך הענף, פתיל קצר, נגיד קצת, מעט, 2-3%, ומתחבר למוח של האדם, דרך הביאה הפרטי, הצילות, בריאה יצירה הפרטיים, ומתגלה במוח שלנו איפה מקום תפילין של ראש, סוד נשמה, אחר כך בלב סוד רוח, ובכבד בסוד נפש. תראו איזה דבר עמוק יש כאן. לכן אנחנו מבינים שכל השנה עומדת על מה? על הרגע של ראש השנה. אבל באמת המבואר בקבלה שלדין עצמו יש ג' שלבים. המהלך של הדין זה לא מהלך שמתחיל ברגע ומסתיים. המהלך של הדין הוא מהלך של 21 יום. והחשבון הוא כזה, הסדר הוא כזה. שלב א' של יום הדין זה ראש השנה. ומתי? אז אומר רבנו הארי הקדוש שיש יום ראשון של ראש השנה ויש יום שני. יום ראשון נקרא דין הקשיא, דין קשה. שם הקדוש ברוך הוא נוטה לדון את אומות העולם. כי שם בשון העולם אומרים מגרזן, מוריד. יום שני דין הרפיה רך יותר. שם הוא מידת הרחמים יותר גדולה. ובדרך כלל כתוב ברבנו הארי שקדוש ברוך הוא אוהב מישהו, דוחה את הדין שלו ליום השני. גם אותו רב האוויר של יום ראשון הרבה יותר מתח, ביום השני קצת יותר קל. בימים האלו ימים מאוד מהותיים. ועכשיו, ביום הראשון של הדין, כלומר, אור השנה, לא משנה א' או ב', במהות של ראש השנה, כל אחד מבני העולם נזכר, הוא ובני ביתו, ואשתו, וילדיו, ואורחיו, אחיותיו, כל התלויים בו. כולם נזכרים לפני השם. לא רק נזכרים, נפקדים. כולם. אם אני אדבר בשפה של העולם הזה, כביכול ממלאים גיליון שלם מפורט, כל מה שיקרה לפרטי פרטים, לכל אחד בשנה הבאה. ביום פלוני בשעה X יהיה לו ככה, בשעה זו יהיה לו ככה, בשעה זו יצליח ככה, יעשה ככה, ייגש לפה ויצליח, פה ככה, פה ככה, לפרטי פרטים. טוב? מה חסר? אישור סופי. ביום כיפור, וזה שעת הנעילה של כיפור,
אחרי 24 שעות של כיפור, שכולם כמלאכי השרת עומדים לפניו ומתפללים, משתחווים, 5 תפילות כמלאכי השרת, מגיעים לשעת הנעילה, כל 24 שעות לפני, מלאכים מלמדי זכות וחס ושלום חובה, נכנסים לפני השם, מדברים על זה ועל זה, כל אחד תרוד וכמה תיקים שהוא מייצג ומנסה לסנגר על זה, הכל עובר. מגיע שעת הנעילה, הקדוש ברוך הוא מוציא כרוז ואומר, הוציאו כל איש מעליי, נתק הכל, זהו. ואז חצי שעה 40 דקות לבד, הקדוש ברוך הוא עובר על הכל ואז מסתכל. פלוני, כתבנו אותו שיפול בחודש כסלו. בוא נראה מה עבר עליו, מראש השנה, כתמור עושה תשובה, עשה הרבה צדקות, הרבה חסדים, קדושה, תראה כמה הוא שם בתשובה, כל לילה התוודא ועשה ככה וככה וככה. טוב, תבטל את זה, שיחיה, שיצליח, אלמוני ככה, זה ככה. אז עוברים עוד פעם על התיק, ואז משתנים הדברים, זה נקרא לטוב ולמוטב, לטוב דברים טובים, למוטב דברים שצריכים תיקון. ובסוף יש גם חתימה. אז מה זה כיפור? זה נקרא חותם פנימי, חתימה בסוף הגיליון. בא הושענא רבה, שימו לב, גם אומר אבינו הדגול רבי יורם מיכאל לזכותו הגן עלינו, שימו לב טוב, איזה דבר נפלא. דוד המלך, כל העבודה שלו הייתה בלילות. כל החיים עשר הנפש על לימוד תורה של הלילה. ואני, גמר הברכות, חצות לילה אקום להודות לך. מעולם לא עבר על דוד חצות בשינה, מה עבר עליו? העיר השחר, אני מעורר השחר, ועוד כיוצא בזה. שתי לילות קשורים לדוד המלך. ההילולה שלו בחג שבועות, מה עושה כל עם ישראל? לומדים תורה כל הלילה. הילולה של דוד המלך. מה הצדיק עשה? עם ישראל ממשיך לאחר מותו. דוד מסר נפשו על תורה של הלילה, כל עם ישראל הרים, בהילולה שלו כל הלילה, זה חג שבועות. ושפיזין שלו, שענה רבה, מה עושים כל עם ישראל? הרים כל הלילה. שתי לילות שקשורים אליו, אנחנו זוכים להיות ערים כל הלילה, ותראו כמה הדבר גדול וקדוש, כמה חשוב לאדם לדבוק בדרך טובים. כמה הדבר הזה גדול ומופלג. כאן נכנסים לדבר מאוד מודק. מגיעים לו שנה רבה. אומר רבן מריקר הדין בחצי הראשון של הלילה. בשבועות עיקר התיקון זה לשמור את הבוקר, זה החצי השני. בושן הרבה, עיקר הדין זה החצי הראשון. ושם זה יותר מסוכן. למה? כי בושן הרבה עוד פעם כולם עוברים לפניו, ועוד פעם הוא סורק את כל התיקים ובודק, כל ה-21 יום, כמה חיזוק היה, כמה קדושה היה, כמה יראת שמיים, כמה ניצול זמן, כמה שמירת הפה והלשון. ופה נמדד האדם. יכול להיות שאדם בראש שנה וכיפור היה גרוע. אבל בושן הרבה היה טוב, ואז שינו הכל לטובה. בחצות לילה של בושן הרבה, זהו, נגמר הדין, נחתם, איזה חתימה. עברו על כל התיקות פעם, כל הגיליון, ואישרו את מה שכתוב, שינו לכאן או לכאן לדברים טובים, בעזרת השם, חתימה, נכנס למעטפה, מעטפה נסגרת, וחתימה מחוץ למעטפה. נקרא חותם חיצון. זהו, נגמר, אומר רבנו ארילו. מה חסר? יש כת של מלאכים מאוד מאוד קדושים נקראים ממונים, והם מקבלים את הפתקים ביד. מתי הם מקבלים? נחלקו בקבלה. יש אומרים שמקבלים בושן הרבה במשך היום לאחר חבטת הערבה, ויש אומרים בשמחת תורה. אבל עד שמחת תורה הם מקבלים ליד. כיוון שהם קיבלו ליד את הנעשה להשיב. אבל עד שהם לא קיבלו עוד אפשר. הרי קנאתי מספר, קנאתי עם הראשונים. ועם מערכות זה. היה חסיד אחד, קדוש. היהודי הזה היה יהודי מאוד מאוד קדוש, בעל עבודה, אולי 800 שנה, 900 שנה. ומסימנים שהיה להם, יש בזוהר הקדוש כמה סימנים, הוא הבין בחצות לילה של הושענא רבה, שהוא נכתב למיטה. עמד אותו רגע, עשה תשובה שלמה, תפס ספר תהילים שלם בעמידה,
בדמעות של איש, 3 שעות. אבל דמעות של איש ב3 שעות, כל התהילים בלהט קודש, חזר לו הצלם שלו, חזר לה כל העניינים שלו, ואתה לא שונה איפה. אומר רבנו הרי, מפה תלמד, שהידי תשובה בראשן הרב האדם יכול לתקן הכל. כלומר, יוצא לנו שיש לפנינו 21 יום, שב-21 יום נבנה כל הבניין של השנה. לכן מישהו באמת מבין העניין, גם מנצל את הזמן טוב. וידע גם לגשת לדברים בחרדת קודש. והאמת, שיש משקל לכל הימים האלו מאוד, כמו שאמרו בגמרא, דרשו אדוני וימצאו, קראו ביותו קרוב. מה יש קרוב או רחוק? יש ימים שיותר קרבה. שהשם יותר מצוי בינינו. או מה שאמרו בגמרא, אלו 10 ימים, בין ראש השנה ליום כיפורים, שכל יחיד יש לו משקל כמו רבין, כמו מניין. גם דברים, גם מרן שולחן ערוך, דברים שאדם כל השנה מקל בהם, טוב שירא שמיים, ידקדק בהם יותר, לפחות ב10 ימי תשובה. בפרט מי שיתרגל להקל ראש בכמה דברים, טוב שאדם לא יזניח את הזמן שלו, קבל עליו למלכות שמיים. אומר הרמב״ם, ילד אהבים ויעל אתכם, אדם שמחובר ללימוד תורה, ניצל בכל מיני מראים ומישים. נגיד לכם יותר מזה. יסוד גדול שכתוב בזוהר הקדוש. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד, יום שני. אומרת הגמרא, קודם חשוכה ואדר נהורה, קודם חושך, אחר כך אור. כל מדרגה שיהודי יעלה, לפני שיעלה מדרגה, חייב לחוות קצת חושך, קצת אפלה. לפני כל הערה עצומה, לפי גודל הערה שתבוא, גודל החושך שיקדים. לא סליק נאורה אלא מגו חשוכה, אומר הזוהר הקדוש. האור לא ניכר אלא מתוך החושך. זה דבר מאוד מאוד גדול. יש ברבי נחמן בתורה כ"ה. יש אין סוף מדרגות בעולם. תראו כמה שזה נוגע לכל אחד. בכלל ברזל, תזכרו את הדברים האלו, אין שתי בני האדם בכל העולם באותה מדרגה. שמעתם? אין שתי בני האדם בכל העולם באותה מדרגה. אין דבר כזה. אין מקבילים. כל אחד מדרגה בפני עצמו. לכל מדרגה שיהודי יעלה, יש פנימיות המדרגה ויש חיצוניות המדרגה. שימו לב טוב, זה דברים דקים מאוד. פנימיות המדרגה זה התענוג שבמדרגה, השמחה, הרחבת הדעת, ההתלהבות, החשק, המרץ, הברכה, עשיית הדשמיה, הבהירות שהוא זוכה. וחיצוניות המדרגה זה יצר הרע של אותה מדרגה. כי לכל מדרגה יש יצר הרע של אותה מדרגה, ואף מדרגה לא דומה לחברתה. וכדי להיכנס למדרגה הבאה, חייב לשבור את היצר הרע שמקיף את אותה מדרגה. על בחינה של קליפה קדמה לפרי. אז צריך לשבור את הקליפה, ואז להיכנס לפרי. אתה רוצה לזכות לזה השגה? חייב התגברות. לכן לעולם שאדם בא לידי יצר הרע, שפתאום מגיע לידי ניסיון, כלומר הוא עלה מדרגה עכשיו, כי הוא השלים מדרגה, היה קומה 20, עלה לקומה 21. כשאתה יוצא לחדר מדרגות של קומה 21, אתה פוגש את האריות והזאבים והדובים של קומה 21. זה לא משהו בקומה 20. אומר רבי נחמן, בזה טועים החסידים הרבה, שהם חושבים שהיה איזה יצר הרע, סימן שהוא נפל מהמדרגה, הוא לא נפל. הוא פשוט השלים קומה והוא עולה לקומה יותר גבוהה. וכאן העבודה שלנו, לדעת תמיד, תמיד לדבוק במטרה ולא להסיח דעת. חס ושלום היולות, יש אדם לא ייפול לעולם, אבל כי נפלתי, קמתי. אומרים המפרשים, נפלתי, קמתי בלי פסק. הפסק עושה נזק יותר מהנפילה פי כמה. שבע יפול צדיק וקם. לא קרה כלום, זה חלק מהמהלך. אסור להישבר מכלום, תראה דוד המלך, כל החיים על אותו מסלול.
וזה מסלול של בן עלייה. יצא לנו שראש השנה נפתח מהלך, והמהלך ממשיך ביתר סד ויתר עוז כל ימות השנה. אלא שמבואר עוד בכתבים שיש, זה נוהג לומר מקצת מזה לחתנים, תחת החופה. קרוב את זה כל בחורי הישיבה בדרת השם. שמחה ונחת מכלל בחורי ישראל. יש בכתבים מבואר ג' צינורות, שלושה צינורות. כל השפע של העולם יעבור בתוך שלושת הצינורות האלו. יש אין סוף שפעים שיורדים מלמעלה, גשמיים ורוחניים. שפע של חוכמה, בינה ודעת, לצד שמחה, בריאות ועשירות, בנים ובנות וילדים כל מיני השפעות טובות. אדם נצרח להם, חלק מהחיים. זה חשוב מאוד. אבל כל השפע יעבור בתוך שלושת הצינורות, נקראים בני חיי מזונה. כל שנה, עם דמדומי חמה של השנה, כמו שיהיה מחרתיים אם ירצה השם בערב, עם רביעי אחר הצהריים, בעזרת השם לחיים טובים, כל השפע שהיה בעולם הזה, בשנת תשפ"ד, הולך חזרה למעלה. במילים פשוטות, משווקים את כל השנה הזאת, עם התורה והתפילות והמצוות לצד המעשים הטובים והפחות טובים, הכל אל שורשם למעלה. ואז העולם עובר למצב כמו מצב של שינה. נקרא דורמיתה, עד הבוקר, בעת שיתקעו בשופר. עם תקיעת שופר, שזה עיקר מצוות היום וחובת היום, תקיעת שופר, עם תקיעת שופר, האדם זוכה, למעשה העולם זוכה, שיורד שפע חדש של השנה החדשה. ותדעו לכם, בכל שנה יש אור חדש על התורה של אותה שנה. תלמד רש"י, כל שנה יש לו אור אחר. יש לו אור חדש לגמרי. כי בכל שנה יורד אור חדש של תורה וקדושה, שפע של פרנסה אחר, שחיים ועלה. שלושת הצינורות נקראים בני חיי מזונה. זה שאמרו בש"ס, בני חיי מזונה לה בזכותת עליה מילתא, לה במזלת עליה מילתא. מה זה מזל? שורש הנשמה כאמור למעלה. והנה, לוקח 10 ימים לחלק את השפע הזה. דרך משל הגיעה אונייה לנמל אשדוד. יש בה 10,000 קונטיינרים. מה, תוך שעה מגיע בקונטיינר מכל החנויות? איפה הלוואי. אם בשבוע, שבועיים זה מצוין, במקרה הטוב. צריך לעבור בידוק, וכזה, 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 ומכס. הרבה הרבה שלבים עד שמשתחרר. אותו דבר, יורד שפע, לוקח 10 ימים לחלק אותו. וזו העבודה המרכזית של ראש השנה עד כיפור כולל, וזה נקרא בספרים כוונת הנסירה. במחזור שלנו, של אמיר לארץ, ביארנו זה יפה, בשפה יותר פשוטה. יש בזה הרבה דברים עמוקים, אבל יש דברים שכל אחד יכול להכיל. וזה כדאי לכם לשנן, אם יש לכם אמת, כדאי לכם גם לכתוב את זה. או יותר פשוט שיהיה לכם מחזור של אמיר לארץ. אז זה לא רק בזוכרנו, זה ילווה אתכם בכל התפילות. זוכרנו לחיים. כולם נזכרים לפני השם. היא רצה שתכלית הזכירה שנזכר תהיה לחיים ולא למתחס בשלום. מלך חפץ בחיים. תחשבו כמה אנשים השנה נזכרו, אבל לא לחיים. הם היו עסוקים אולי שנה שעברה, הם מורכזים בדברים אחרים. לכן לא סימן טוב שאדם ממהר בראש השנה. יש מקומות עושים תחרות איזה מניין גומר ראשון. הם פטורים מלהתפלש, ישבו בבית, ישנברו הכרה לעמם שבשדות. בכנסת שכולם כהנים, 300 איש, כולם כהנים. עושים ברכת כהנים? כן, גם החזן כהן. ומי עונה? למי מברכים? עם שבשדות. ככה נפסק. יש כאלו לא צריכים. באת לבית כנסת, תפוס את הפינה שלך, תשקע בתוך הסידור. מקסימום עוד איזה ספר קדוש לעיוני וזהו ברכה. זה לא הזמן לרוץ, זה לא מרוץ 2000.
תראו כמה כל מילה היא כבדת משקל. גם צריך לדעת שאנחנו כאן, ואחינו שער בשרנו, חיילים קדושים, ואנשים קדושים בכל מערכות הביטחון, נמצאים בארץ, בגבולותיה ומחוצה לה, במקומות קשים מאוד, ומחרפים נפשם וחייהם וביתם למעננו. אנחנו צריכים לתת להם כוח. והכוח שאנחנו נותנים לה זה בתפילות שלנו. אנחנו צריכים להזיל דמעות כמיים לפני השם, בפרט בשנה כזאת. אני לא זוכר מאוד אפילו בהיסטוריה שנה כזאת. שנה שאתה לא יודע, 3 דקות קדימה מה יקרה. שנה שקרו כל כך הרבה דברים קשים, אבל באותה נשימה מיליארדי ניסים ונפלאות, מיליארדים של ניסים שלא נתפסים. קרו דברים שאי אפשר להבין, השתבח שמו לעד. מערכות הביטחון היו ערוכים למצב שהמדינה משותקת שבוע, שאי אפשר להרים את הראש שבוע מהמכה של האויב, אתם יודעים את זה? היו בפניקה נוראה. מכריזים מלחמה, תוך שעתיים נגמר מלחמה. אנחנו בדרום כאן שנה שלמה בלי הכרזה של מלחמה. הכרזה של מלחמה גם חוקית. אתה מעביד, יש לך 100 עובדים, המדינה נושאת עובדים על הכתפיים. השנה המדינה לא נעשה כלום על הכתפיים. כל מעביד לוקח אחריות. העובד שלך לא הגיע לעבודה בגלל מלחמה, ואתה משלם לו משכורת כמו תתלה. והחוק איתו, הוא צריך לקבל משכורת. והוא לא עבד. אם יש הגדרה של הכרזת מלחמה, הכל בסדר, המדינה מתקצבת. לא סתם הרבה עסקים נפלו. פתאום מכריזים מלחמה בצפון, תוך שעתיים נגמר, מה קרה שם? היה, רק שתבינו, זה אחד מיליארדי ניסים שקרה השנה. ומה שאני אומר זה מאוד מדויק. היו 40 מוקדים אצל שדה האויב, שבכל אחד מהם היו בין מאות לבין אלפי טילים. זה לא טילים צעצועים של עזה. זה טילים כמו סקאד, כמו טיל מוריד בעניין של 15 קומות מפורר אותו, לא? בלי להתבלבל. אתה מדבר על עשרות אלפי טילים, שעל כל טיל היה כתובת אחרת במדינת ישראל. לא להתבלבל. 40 נקודות, וכולם מתוכנתים ברבע לשש להתחיל. וכולם דרוכים, וכולם מוכנים לירי. כולם, כולם, כולם. אתה מדבר על עשרות אלפי טילים. לא היה מצב ש3-4 מיליון לפחות, מכילה, לא נגמרים ברבע שעה הראשונה ברמינן. זה יותר משואה. 4-45, זה מתוכנן לרבע לשש. 4-45, הקדוש ברוך הוא נותן נצא נכונה, עולים 100 מטוסים באוויר, ממוקד בשרשרת, טק, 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 48-49 דקות, כל 40 מטרות, הכל חוסל, נגמר. זה מובן מאליו. אפילו הכי ירו עלינו, אותו ערב ראש חודש אלול, 400 טילים. ירותים, כל מה שהיה, זה חוץ ל-40 מוקדים שהיה להם. קחו רק את יום שני שעבר, אני מביא לכם תאריכים, רק יום שני שעבר, מ-4 בבוקר ל-1 בלילה, שמזר, לסכל 1,400 מוקדים בשדה שלהם. יותר מ-40% מהטילים שלהם, מהנשק שלהם, הורידו רק יום שני שעבר. 1,400 נקודות. אתה רואה בית עם 9 ילדים, מתחתיו יש 100 טילים, 200 טילים. כל טיל זה כמו עגלה של טריילר, שלא להתבלבל. אתם מבינים מה זה? זה לא ליצנות של עזה, זה מחילה זה חוכבית לא לעזה. מה זה זה? מיליארדי ניסים. שבוע שעבר עולה 5 מיליון יהודים כאן בארץ, קיבלו חיים. חיים! על ניסיך שבכל עת עמנו. אבל כבר אמרו בגמרא, לא נבראו רעמים, אלא לפשט, ליישר, הקמומיות שבלב. רעמים זה הזרקות. כי תבואו מלחמה בארציכם, לצר הצורר אתכם, פרשת בעלותך, והראותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושעתם באויביכם. זה הזעקות.
ברחמן הליבה באה, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו. אגב, זו העבודה המרכזית של השופר. למתק את הדינים. מעבודה גדולה, עבודה מהותית מאוד. העבודה של השופר, עיקר מיתוק הדינים של כל השנה, תלוי בשופר. תחשבו לכם מה זה. תחשבו לכם מה זה. כמה זכות למי שמנצל את הימים הקדושים האלו. אומר בן איש חי, סגולה וחשוב, אדם משתדל ביום א' דור ראש השנה, בצהריים, שחיום, לסיים תהילים אחד רצוף. זה מניין 150 פרקים, מניין מזל החיים. מזל זה שורש הנשמה והחיים, שנמשך לו חיים. ביום השני גם יסיים 150 פרקים תהילים שלם, ויעלה לו 300 כמניין כפר. זה סימן יפה, סימן טוב. גם אמרו בגמרא בירושלמי, מן דדמיך ברישתא, דמיך מזלי כל השנה. מי שישן בראש השנה, המזל שלו ישן כל השנה. הקדוש ברוך הוא עובר עכשיו על העולם, מחלק חיים, מחלק בריאות, פרנסה, שפע, זיווגים, יכולות, עוצמות, הצלחות. הוא ישן, מדלגים עליו. את השנה הוא רדו מת מהלך. למה? ישן. על פי הפשטנים, בניגלה של תורה, כל היום. מעלות השחר עד השקיעה. אומר רבנו הארי, לא, עד חצי היום. ומי לנו גדול כמו רבנו הארי? בכלל אנחנו ספרדים, האשכנזים החסידים, קיבלנו הוראות רבנו הארי, יותר משקיבלנו הוראות שולחן ערוך. רק האשכנזים הליטאים, לא כל כך קיבלם, יש להם את הדעות שלהם. אבל רוב עם ישראל מקבלים רבנו הארי להקל ולהחמיר, יש לזה הרבה ראיות, בסידור שלנו אפילו, פשוט מאוד. הרבה דברים שאין להם מקור בשס, רבנו הארי אמר לברך, מברכים, לעשות, עושים. יש ביצחק ירנן, גאון רבי יצחק זכר לטוב ברדה, שמעריך אמר, מביא שמה, בקשר אחר, מן דמסב קלן נהיר עלה. מי יבוא אחר הארי? מי יכול להגיד מה נעשה למעלה? יותר מרבנו הארי שידבר ברור כל כך. בכל מקום, הימים האלו ימים מסוגלים מאוד. ימים עם הרבה השפעות. לכן אומר בן איש חי, אפילו הלכה למעשה תשע בתפילה. תראו מישהו לידך מנמנם ספר תורה, תאיר אותו. אולי עכשיו כותבים אותו לחיים, ובגלל השינה הזאת חסר שלו משהו אחר. ועכשיו, השינה הזאת, אולי זה חסר שלו יהפוך בר מינן לשנת עולמים. זה פחד. ולאחר חצי היום, כמו נגיד אחד בצהריים, אין בעיה לישון, אומר מהרוך, אני ראיתי רבנו הארי שישן אפילו על מיטה, אבל לא הרבה, חצי שעה, 40 דקות, שעה. לחדש את המוח, ויאללה. אצלנו בבית מדרש של אמיר לארץ, נהגנו מה שנהגו אבותינו, בשתיים וחצי, מתכנסים כל הציבור חזרה, אחרי סעודת יום טוב, אחרי קצת שנחו, ועושים תהילים שלם. ואחרי זה, ביום ראשון עושים תשליך, יום שני, מעזרוית, אחר כך יום שני, עוד, נותנים עוד חצי שעה נגיד, בשלוש, עוד פר. אבל מספיקים, עם איזו שיחה קצרה, מתחברים להמשך הימים, עכשיו יש לנו שלושה ימים. נזכה גם לקיים מצוות עירוב תבשילים, גם בזה יש עניינים גדולים. זה חשוב שאדם מנצל את הזמן. אבל לדעת שלא רק ראש השנה, גם ימים שבינתיים. הימים שביניהם יש בהם סוד גדול, אומר רבנו הארי, כל יום בימים האלו יש לו כוח לתקן את כל הימים, הימים מהם, כל השנה וכל ימי חייו. למשל, אדם שיום ראשון דלד עושה תשובה שלמה, אומר רבנו הארי שמתענה, ולא צריך להרגיש בתענית, ומוסר נפשו על התורה, וכל היום בתשובה שלמה, מוכלים לו כל עוונותיו של כל ימי ראשון של כל ימי חייו. יום שני, כל עוונותיו של כל ימי שני, כל ימי חייו. שם הוא נכשל בזה, שם הוא נפל בדברים לא טובים. יום שלישי, כל ימי חייו. יום רביעי, כל ימי חייו. חמישי כנל. שישי זה כבר ערב יום כיפור, תיקון שלו באכילה. אבל ברכות הנינין בכוונה, ברכת המזון בכוונה. שאר הדברים בקדושה גדולה. וזה מסגל לאדם ברכה. ואז מגיע לכיפור, ועיקרו של יום זה הווידוי כמו שכתב הרמב״ם. אז גם מצד עיצומו של יום מחפר, וגם מצד הוידוי. והמתוודה צריך שיזכיר בשפתיו, אשמנו, בגדנו, גזלנו,
נפקע מינה, אתה יודע שנכשלת הרבה בביטול תורת עושים בבית, ביטלנו תורתך, חס ושלום היום לא תהיה, נפלת וגלשת במקומות לא טובים באינטרנט, תגיד גלשנו במקומות אפלים, תתוודע על זה, תוסיף עוד גימל, אדם נגע בדברים לא שלו, כל עוד מתוודע, צריך שיזכיר בשפתיו, בקבלה מבואר שיש לו מקסבת אותיות, בעל נפש יש לו 22 אותיות כמו דיני סתם, מי שכבר רוח שלו עוד סדק, עוד בחינה יותר גבוהה, והנשמה זה עוד בחינה. וכל פעולה של האדם נרשמת באותיות המצח. לכן תשימו לב בסליחות של הספרדים, יש לנו 12 קטעים לפי סדר א' ב'. זה לא אנדנדינה, זה מאוד מדויק, לכן לא מדלגים את זה. ובכולם יש סוד לתקן אותיות המצח. אני מדבר על זה קצת יותר בעומק במניין שלנו, בבית המדרש, אמיר לארץ, אחרי שחרית, לפני הפיוטים. בדרך כלל בהם הראשון, תן להם חצי שעה שהרוח הקודש, וזה פותח את המוחות אלף כמש קדימה. וזה מבין הרבה הרבה משמעות בתיקון הנפש. טוב לאדם להיזהר, טוב לאדם להתקדש, להתאמץ בתפילה, להתאמץ בתורה, להתאמץ בדרך השם. לא משנה מה עבר עליו השנה, יגיד איני אותו האיש, כמו שכתב הרמב״ם, א' עזיבת החטא, ב' וידוי, ג' חרטה, ד' קבלה לעתיד. זהו, איני אותו האיש. מסיים הרמב״ם, עד שיעיד עליו יודע תעלומות, שאינו עכשיו לזה החטא לעולם. וכמו שהביא מרן ביורדע, כבו לא כך פולטו, אז הוא בלה איסור ב-90 מעלות, יפלוט ב-90, ב-100 מעלות, ב-100 מעלות. עד שאדם מגיע למצב שמגיע אותו ניסיון, הוא עומד בו, לא כי הוא לא יכול, כי הוא בחר לעמוד בניסיון, הוא בחר להיות עובד השם ברמה חברה. וזה כוח גדול. זה רצון שהקדוש ברוך הוא פורס סוכת שלמו עלינו, ופורס כנפיו עלינו. נזכה לגאולה השלמה, ולשנה טובה ומתוקה, שנה מבורכת מאוד, ושנה שמחה, שנה היא הרבה הרבה ניסים, אבל גם הרבה הרבה חושך, שנזכה לשנה הזאת שיהיה כולה אור, באור של הגאולה שיפציע ויעיר אלינו במהרה, ניכתב ונחתם לאלתר בספרה של צדיקים, כל בני ביתנו וכלל ישראל אחינו, לחיים טובים, ארוכים ולשלום, בבריאות גופה ונורא מעליה, בכל ההשפעות הטובות, הראויים לעובדי השם, לגדל כבודו יתברך, להעמיד את כל עולם התורה מחדש, בקדושה, באור גדול, ולהקמה שכינתא מעפרא, ולגאולה ברחמים ולאלתר בקרוב ממש, אמן, כן יהי רצון.